אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את חיילי צבא הגנה לישראל, הוא יברך את חיילי צבא משמר ארצנו והרי אלוהינו, מגבול הלבנון ועד מדבר מצרים, ומן הים הגדול עד לבוא הערבה, אדוני את אויבינו, הקמים עלינו ניגפים לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל אתך עלינו מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם, ידבר שונאינו תחתיהם ויעטרם בכתר ישועה ובעטרת ניצחון, ויקוים בהם הכתוב,